טוב, עכשיו אנחנו נפרדות מהטלפון. לא יהיה לנו טלפון בכל אלה משך כל הטיול, יתנו לנו רק חצי שעה בערב. יתנו לנו את זה. לקרות שקר. קשה להם להיפרד ממנו, אולי זו ידיעה שהוא כבר בקרוב, לא יהיה בשלוף. רגע, מה הייתי? לא, תעזיבי באמת מולי, אבל... לא, אבל תעזיבי שיהיו. אז הם נאחזים בו כל עוד הם יכולים ולא מרפים. טוב, ככה זה היה בעצם כל הזמן. היי חברים. טוב, אז היום זה יום מאוד שמח. אנחנו הולכות להיפרד מהטלפונים. טראומה. כיף, תהיה מאוד עצוב. מכל הארץ הם הגיעו לכפר הנוער בן שמן כדי לעבור את חוויית הקיץ של גיל הנעורים. ערבים, דתיים, חילונים, בכיתה זין, הטט, מחנה קיץ בתשלום של 750 שקלים, שבוע ויום, שכוללים גם ניסוי חברתי. טוב, אז לפני שאנחנו מציגים פה את המדריכים, אני מזכירה לכולם שמחנה הקיץ שלנו זה מחנה ללא טלפונים. אבל רגע לפני הפרידה מהנייד, הזדמנות אחרונה לסטורי. טוב, אז קיבלנו את החדר שלנו. פה זה המיטה שלי, אני ישנה. תגיד גם אותי. תגיד אותי. הנה הוא פעל, רגע. ביי. בבקשה, כולם להביא אליי את הטלפון, אני עוברת אחד אחד, בסדר? אנחנו נפרדים מהטלפון. לא, לא, לא. יהיה בסדר, אל תדאגי. יאללה, כל הכבוד. גאה בך. נוגע ללב. נוגע ללב. אשמור עליו. אני אשמור עליו, מבטיחה. אני עושה מתחילה לפקוד, אז הוא יקשה מדי. עשינו מחקר בשנה שעברה, ובדקנו עם מעל ל-600 ילדים שיצאו למחנות קיץ ולקחו להם את הטלפונים, איך הייתה החוויה שלהם. והנתונים היו מפתיעים ומטורפים. הרוב המכריע אמר, היה לי נורא נורא קשה בהתחלה כשלקחו לי את הטלפון, אבל איזה מזל שלקחו לי את הטלפון, כי יכולתי לדבר עם ילדים אחרים. יכולתי לקחת אשכרה משחקי קופסה ולשחק עם הילדים. במשך 8 ימים הם יקבלו בערב את הנייד לרבע שעה עד חצי שעה בלבד, להתקן את ההורים שהכל בסדר, ואז יאלצו להיפרד ממנו למשך כל היום. זה קצת כאילו להפקיד את המרחב הבטוח. אני פה בשנה הראשונה, אז אני עדיין לא יודעת איך זה. ואיך את מרגישה? אני לחוצה להיות בלי הטלפון. ימוזר ביד. שבוע שעבר בדקתי, הייתי בתור כל שבוע 40 שעות בטיק טוק, והייתי בשוק, החלטתי שאני מוחקת טיק טוק. מה? כן, ולא מחקתי. כל יום 16 שעות אני באינסטגרם, גם בטיק טוק, התחושת לגלגל את זה מאוד מענה. היומיים שלושה הראשונים בדרך כלל הם יותר קשים, זה כמו גמילה. לא כולם מתמסרים בקלות כזאת לכללים החדשים ומתנתקים מהר מהמסקים. הטלפון במזוודה. מה, הכבאת אותו? לא, במזוודה. אה, השארת אותו בחדר? כן. אני לא יכולה לחיות בלי טלפון. מה יש לך לעשות עם הטלפון? מה יש לעשות בלי טלפון? כן. זה, את ממש התנגדת לי. אני רוצה שתהיה באדום. כי? לא יודעת, חסר הטלפון. אבל רק הרגע לקחו לך. חסר. חסר על המגע ביד. מי אני אדבר כל היום באינסטגרם? שאלנו כל מיני חברות, כולם התנגדו כי זה בלי טלפונים, אבל אני ואפרת החלטנו שאנחנו לא יכולים לדבר. יאללה, נועלים. זהו? מוכן להתקדם? אין פה, אין לי פורדות. הם גם הולכים לארוז מזון, הם גם הולכים לנקות שבילי הליכה שמשמשים את הציבור בישראל, הם גם הולכים לעשות פה בכפר התנדבות ותרומה למקום עצמו שבו הם שוהים, הם גם הולכים לבריכות, עושים פעילויות כיף, אוכלים ביחד, משתתים, מים ועניינים, אז יש גם וגם. טוב, אז שבת שלום לכולם, אנחנו ביום השישי שלנו. עכשיו החזירו לנו את הטלפון לשעה. עוד מעט יש קידוש עם כולם, ואז עם משחקים. כל המחנה שומרים שבת כי אין טלפונים, מחזירים את הטלפון רק במוצ"ש. חזרנו אחרי 8 ימים למחנה, רגע לפני שהארגזים הנעולים ייפתחו והטלפונים ישובו לבעליהם, ראינו את הדס, בוכה. אבל הפעם, זה לא בגלל הטלפון. זהו, לא ניפגש יותר. כל אחד בקצה שני. היה סבבה דווקא לגמרי. היינו כולם ביחד, בלילה היינו ביחד, שרנו שירים בחוץ. היה ממש מטורף.
ביום הראשון זה היה קשה, כי כאילו כבר פעם ראשונה שאנחנו שמים את הטלפון. ביום השני זה היה כזה כאילו, סבבה, עוד חצי שעה בלי. מפה לשם כבר התרגלנו. היה ממש כיף חוץ מזה. אני עכשיו באמת עוד מעדיפה שלא יהיה לי טלפון. בתכלס עכשיו אני לא מבינה מה עשיתי בו. יחסית כל כך הרבה זמן. פשוט הבנו שזה נהיה משעמם, ויש לנו הרבה דברים לעשות בחוץ. מתרגלים לתחושה, אחרי שבוע אני כבר לא מושיטה את היד לכיס. אם היינו עם הטלפונים, וכל אחד יכול לבוא ולהגיד את זה, שאף אחד פה לא היה מכיר אחד השני ולא היינו כמו היום. וגם הנה, דוגמה, תראה, כל אחד נתנו לו עכשיו את הטלפון, תראה את כולם. כל אחד בטלפון של עצמו, נכון? ושהיינו בלי הטלפונים, אז כל אחד דיבר אחד עם השני, והכרנו אחד השני יותר. שבה בני הנוער חיים, מה שלא מצולם, לא קיים. זה נכון שלא יהיה לנו זיכרונות מוחשיים, אבל בסופו של דבר זיכרונות הם בראש, כי אתה לא רק זוכר תמונות, אתה זוכר גם תחושות ומחשבות שהיו לך, חוויות, כן. ומה חושבים ההורים? אני לא יודעת למי זה היה קשה יותר, לי עולה. פה היה מה לעשות, אז לא היה למה להיות בטלפון. אני חושבת שמה שאלת אומרת זה מאוד חשוב, זה שיש תוכן אחר. אנחנו בעצם אולי כהורים צריכים לחשוב על לייצר תוכן אחר. אחרי שהטלפונים כבר בידיהם, בכל זאת אי אפשר בלי סלפי פרידה. חיבוק אחרון וגעגוע, וחוויה בלתי נשכחת.